בוודאי. בוודאי הם מתבטלים כל הצרות. אם עם ישראל היו מאמינים בקדוש ברוך הוא, שכל מה שהוא עושה הכל לטובה, והיו מודים לו, משבחים אותו, על הטוב שעושה איתם, ועל הרע שעושה איתם, כותב רב נתן, בוודאי, היו מתבטלים כל הצרות, וכל הגלויות לגמרי, כבר הייתה גאולה שלמה. I'm gonna go get it.